הכירו את המי A3 של שיאומי, דור שלישי לסדרת המכשירים המוזלים שלה, שנשענים על גרסת האנדרואיד נקייה. ההישענות הזו מאפשרת לשמור על קצב גבוה של עדכוני מערכת הפעלה, וביצועים טובים גם עם חומרה חלשה יחסית, שילוב שהפך את סדרה היא לפופולרית. אז מה התחדש בדגם החדש? ה-A3 נראה כמו הרבה מכשירים שנחשפו בחצי השני של השנה, עם מצלמת סלפי במגרד קטנה בראש מסך של קצת יותר מ-6 אינץ', שלדה מעוגלת וסידור מצלמות אנכי מאחורה, אבל יש לו תוספת חמודה מאוד. בתוך גב הזכוכית ישנה מינרלים בסידור מעגלי שיוצרים אפקט של צורה ספירלית בתאורה ישירה. זה נותן לו יותר אופי מלסלולרי הסיני הממוצע ויכול לקסום כך למשתמשים צעירים. ולשמור על מחיר נגיש, אין כאן עמידות במים ואבק, לפחות לא בתקן רשמי. המסך של הטלפון הזה הוא בגודל מצוין, שמאפשר שימוש נוח גם ביד אחת. איכות הצבע טובה וגם הניגודיות, אבל הרזולוציה היא חתיכת בעיה. מדובר בתצוגה באיכות 720p, מה שפעם קראו HD Ready. על מסך כזה זה אומר שצפיפות הפיקסלים נמוכה מאוד, ואפשר אפילו לראות פיקסלים בעין. למפונקים כמוני זה מפריע, אפילו מאוד. אבל זה לא בולט בזמן הפעלת סרטונים, משחקי מובייל ויישומים אחרים עם הרבה תנועה. מתחת למסך יש סורק טביעות אצבע שעובד לא רע בכלל. האמת הוא מהיר משל כמה מכשירי עילית שראיתי השנה. ל-A3 יש כמה פיצ'רים שנורא אהבתי בדגמים של לפני כמה שנים ונחמד לראות ששיאומי לא ויתרה עליהם. למשל שקע אוזניות בגודל מלא כדי שאפשר יהיה לטעון את הטלפון ולהזין למוזיקה בו זמנית, סנסור אינפרה אדום שהופך את הטלפון לשלט אוניברסלי וגם רדיו FM. מערך הצילום של הטלפון נהדר על הנייר עם חיישנים רגישים כשאחד מהם מוקדש למדידת עומק שדה והשארת תמונות. ברירת המחדל היא צילום ב-12 מגה פיקסל שזה די ויותר, ובצילום יום זה גם נראה לא רע. בצילום לילה, A3 פחות מוצלח במצב אוטומטי, אלא אם מפעילים את מצב הלילה היהודי שמפיק פריימים מוארים למדי. מצלמת הסלפי כוללת חיישן 32 מגה פיקסל שמציג תוצאות טובות. הביצועים של הטלפון הזה ממש הפתיע אותי. המעבד שלו קצת יותר חלש משל קודמו ה-A2, אבל השילוב של רזולוציה נמוכה ויעול אנדרואיד הבסיסית מאפשר ל-A3 פשוט לטוס. לא הרגשתי שום השתהות, והמפרט הזה מאפשר גם ניהול אנרגיה מוצלח יותר. התוצאה, סוללה שמחזיקה כמעט יומיים בשימוש סביר. המי A3 הוא טלפון עם פשרה גדולה מאוד. רזולוציית התצוגה היא לא משהו שאפשר להתעלם ממנו, רק להחליט עד כמה הוא מפריע לכם. מי שרוב פעילותו בטלפון עם משחקים, צפייה בסרטונים או גלילה מהירה באינסטגרם, כנראה שלא עושים לב. המחיר של הטלפון עושה אותו מתאים במיוחד לצעירים, והוא גם יורד במהירות. בצד המחיר יש לו עוד יתרונות בתחום הממשק, שהופכים את הטלפון לרכישה משתלמת בקטגוריית הדגמים המוזלים.